אז שלום חברים, היום אנחנו הולכים לשחק בטרייפורד. אני לכם. הנה זה הרכב. אני יכול לבחור אותו. רוצים לשפר את המהירות של הרכב שלכם, כמובן אתם צריכים די הרבה אקסלריישן בשביל זה. עכשיו אני אבחר את הרכב הזה, ואז אני אבחר כאילו את הגירבוקס, ואז אני כאילו אלך למטה ויעשה לזה upgrade, ואז זה כאילו יעלה את המהירות של הרכב לאין סוף. אני יכול גם לעשות את הפיינל דרייב. זה יכול להגיע לי ל-8 כמות. אוקיי, אז דניאל רוצה להגיד משהו על זה? התופעים שלכם, אם אתם, שעדיף לכם, אם אתם משחקים רובלוקס, לנסות את זה, זה מאוד מגניב. אני הולך קצת לשפר את הרכב. מה שלא יכולתי לעשות לפני, אני עכשיו אעשה. למשל אני אקנה לו מנוע חדש. יעלה לי 100,000, אבל אני לא מרוויח כלום. אז אני רוצה להגיע לחיסור לרמה הזאת. וואו. אני רוצה להגיע לזה. כאילו לעשות את הרכב הזה אולטרה מהיר. אבל... טוב, אני אתחיל להרוויח. אבל קודם אנחנו נקנה קצת ספוילרים. בוא נקנה קצת ספוילרים. הנה, יש לנו פה כל מיני סוגים של... אני צריך רגע ללכת, אני שנייה חוזר. אוקיי, יש לנו פה כל מיני סוגים של ספוילרים. זה לא ספוילר, זה סתם, זה דקוריישן. אוקיי. בוא נעשה פיירס. עכשיו, הנה, יש לנו את הרכב המושלם. עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה, בוא ננסה אותו. לא כל כך מהיר, אבל נחמד. יש לו גם נייטרו. חזרתי! אוקיי, הרכב די נחמד עכשיו. אז דיברנו על זה שיש כל מיני סוגים שקוראים לרכב. למשל, שיפורי מנוע, את הגירבוקס הזה וזה איך אתם מגדירים את המהירות של הרכב. עכשיו אני הולך איך להרוויח הרכב. זה סוג של דרך די קל. והדרך הכי קטנה להשיג כסף זה פשוט לנסוע.
אני עוצר, תסתגר אליי. הצופים תדעו רק שאני וחן עושים מרחבים במשחק הם מאוד טובים ומאוד יקרים, ואתם לא יודעים, אם חן רוצה שאנחנו נגיד לכם את המחיר של המרחבים שאנחנו עושים בהם. והרכב שלי עולה 550,000 שקל. תסתגר אליי ואולי נראה קצת כמה מהיר הרכב שלנו וכמה מהירים הרכבים שלנו באמת.
הצופים של מעריצים שלכם, תשלחו לנו למטה בתגובות מה אתם רוצים שחן יעשה בסרטון הבא, ואם אתם רוצים שאני אהיה גם, ותלחצו על הלייק בטן והסאבסקרייב. תדליקו את הפעמון, תהפכו את הכפתור האדום, תדליקו את הפעמון ותלחצו על הלייק בטן. כן, הפעמון נותן לכם התראה ברגע שאני מעלה סרטונים. באמת זה יעזור לכם לדעת מה